כדי לסרוג את תפר הספירלה, התחלתי את השורה עם שתי עיני שרשרת כדי להגיע לגובה שאני רוצה. אני מלפפת 8 פעמים בתפר הזה, ושתי עיני שרשרת הספיקו לי בפינה. אם תרצו ללפף יותר, פשוט תצטרכו לבדוק מה הגובה של הספירלה שיוצאת לכם בכל תפר, ולפי זה לקבוע את כמות עיני השרשרת בפינה. אני מלפפת 8 פעמים את החוט מסביב למסרגה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8. שימו לב שביד ימין שאוחזת אצלי את המסרגה, אני כל הזמן שולטת בצפיפות של הלולאות שהן נמצאות אחת ליד השנייה. אני עכשיו מכניסה את המסרגה אל תוך הראש הבא, מתחת לשתי חוטים, מלפפת חוט ומושכת. עכשיו, כדי לסגור את כל הלולאות ביחד, בהתחלה אני מלפפת חוט וסוגרת את שתי הלולאות הראשונות על המסרגה, ואני משתדלת לשמור על זה כמה שיותר מתוח. עכשיו, לאורך כל הלולאות, כל פעם אני אדחוף קצת אחורה עם האצבע את הלולאות, אני אתפוס את הלולאה השנייה משמאל, ועם האצבעות פשוט אני מעבירה אותה מסביב לבב של המסרגה. שוב אני לוקחת את הלולאה, דוחפת ימינה קצת את התפרים, תופסת עם שתי האצבעות שלי את הלולאה השנייה משמאל, ומעבירה אותה מעל הבב של הלולאה. דוחפת ימינה, תופסת את הימנית משמאל, השנייה משמאל, סליחה, מעבירה מעל הלולאה. עד שאני מגיעה לשתי לולאות שנמצאות על המסרגה. הגעתי לשתי הלולאות האחרונות על המסרגה. סך הכל זה 3, אבל זה החוט שבעצם אני סוגרת איתו את כל הלולאות, אני לא סופרת אותו. ועכשיו אני אתפוס את את השני משמאל, אבל אני עוברת גם דרכו וגם דרך הלולאה האחרונה על המסרגה, וקיבלתי את תפר הספירלה. עכשיו אני סוגרת בעין שרשרת, אל תסגרו בצורה כזאת עין שרשרת צפופה, תסגרו את העין שרשרת כך שהחוט כאן מהצד תואם לגובה של התפר. אני אראה שוב, אני אסרוג תפר נוסף. אני מלפפת 8 פעמים את החוט מסביב למסרגה. אז זה היה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8. אני שולטת בלולאות עם יד ימין, היד שאוחזת את המסרגה. אני נכנסת עם המסרגה מתחת לשתי החוטים של הראש הבא. מלפפת חוט על המסרגה ומושכת. מלפפת חוט על המסרגה, סוגרת את שתי הלולאות הראשונות על המסרגה, מזיזה אחורה קצת לכיוון ימין את כל הלולאות כדי שיהיה לי נוח לתפוס את הלולאה השנייה משמאל, וכך הלאה. ונשארתי עם לולאה האחרונה. לא תפסתי את שתי האחרונות יחד, זה עדיין בסדר. אני מחזקת את כל התפר בעין שרשרת. וכך סורגים תפר ספירלה.